יוסי ואתי היקרים, המון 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 מזל טוב. מאחלת לכם חיים מאושרים וטובים והרבה הרבה כיף עם התינוקת החדשה ובהצלחה. אוהבים אתכם כל משפחת רחמיאן. מדברים ישראל ואולי. אנחנו מאחלים ליוסי בריאות, מזל טוב, הבן זכר, הצלחה, בכל מעזה. אני מאחל מזל טוב לחתן וכלה עד 120. המון מזל טוב, מי ייתן ותלדו הרבה ילדים, בנים ובנות כאחד. לאתי וליוסי, אני מברכת אתכם. חיים מאושרים, חיים בריאים, פרנסה טובה, הצלחה, בריאות, וכל מה שתבקשו שאלוהים יגשים לכם. אמן. גם ממני אתי, כל טוב, כל מה שאמא שלך אמרה, פלוס שלי. שיהיה לך רק טוב. יוסי ואתי היקרים, אנחנו אוהבים אתכם כל כך כל כך כל כך ומאחלים לכם את כל האושר שבעולם. אתם זוג מדהים, שתדעו רק אהבה, אושר, בריאות, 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 וילדים מיליון מדהימים כמוכם. אוהבים אתכם הכי בעולם, והנה עוד אין עליכם! ליוסי היקר מכל, חיכיתי לזה 35 שנה והגיע היום המאושר. ואני מאושרת בשבילך, שתהיו מאושרים. לאתי היקרה, הבת שלי, אני מאחלת לכם אושר, חיים טובים, מאושרים, ותחיו לעד תמיד. אתי ויוסי, אהובים שלי, אני מאחלת לכם את כל האושר שבעולם. אני כל כך שמחה להיות פה, כל כך נהניתי היום, ואני מאחלת לכם אושר ואהבה ובריאות והכל. אני אוהבת אתכם. אני מאחלת לחתן והכלה הרבה אושר ובריאות, שמחה ואהבה והצלחה. הרבה בריאות! הרבה בריאות! אני רוצה לאחל המון המון מזל טוב לזוג הצעיר והיפה שאנחנו כל כך אוהבים. מאחלים לו המון הצלחה בדרך החדשה והרבה בריאות, אושר, הרבה ילדים, בית חם ואוהב מכל החבר'ה. יאללה בלגן! יוסי אהוב שלי, זה היום הכי מאושר בחיים שלי. אני אוהבת אותך מאוד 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 ושמחה. יאללה. שיהיו לנו חיים מאושרים. צ'ופ צ'ופיה שלי, יפה שלי, בבת עיניי, חולה על הטוט שלך, ואוהב אותך מאוד, ושיהיו לנו חיים מאושרים ורק אהבה.